כן, 4 ימים לפני יום כיפור, כדאי קצת להתכונן. דברים מאוד מעניינים שכתבנו בספרנו המסון במועדים, הסבר על תוכן שבת, מועדי ישראל, על פי הגימטריות, אותיות ותראות בשנה הקודש, בדרך הפשט רמז דרש סוד, שאמרנו, לקוחים מהרבה מקורות, שבת אמת, הפסדוק. כל הספר ברוך השם זכה להמלצה של רמה של אבא שלם זצ"ל, שעבר על רוב הספר, והוא כתב באמת בהקדמה על הדברים שלו, שהוא, זה מה שכתבנו בסוף הספר, ורצוני להודות בזה עם קרב לב לאבא הגאון רמה של אבא שלם, מורה צדק בדרך ארץ בירושלים, ראש ישיבת דברי חיים, תתקופה, אשר הקדיש מזמנו היקר לבוא על חלק גדול מהספר ולהביא את הערכתו וחשיבותו של תוכן הספר להדרת כבודה של תורה. אני לא ספק, הספר הזה באמת רוב המקורות מדברים שכתובים, אשלם, בסדר הכהן, שפת אמת. כן, אפשר להשיג את הספר באתר שלנו glazerson.com, glazerson באנגלית, .com. לאחר ימי ראש השנה, כלומר עשית ימי תשובה, אנחנו עכשיו בימים של עבודה רוחנית שמתרכזת בראש, קבלת עול מלכות שמיים ואמונה. מאוד מעניין, כלומר, זו הייתה העבודה העיקרית של ראש השנה, כן? לא היה לב, לא הקינו על הלב, רק מוח, מחשבה, לקבל עול מלכות שמיים, אמונה. וזה היה עיקר בעצם עבודה, לקבל הקדוש ברוך הוא כמלך, מלכות. מעכשיו מתחילה עבודה חדשה. המשך למעשה, להוריד את מה שהיה לנו במוח לתוך הלב, לתאר ולזכך את הלב. שהיא עבודת איש ישראל מראש השנה על יום הכיפורים, דרך 10 ימי תשובה מעגלים לפרט הסוד ל10 הספירות. כן, מאוד מעניין שההסבר לתהליך הזה של ראש השנה עד יום כיפור, הימים כנגד הספירות. מראש השנה עד יום הכיפורים עובר איש ישראל בעבודתו, מהמלכות שבראש השנה עד הפנימיות שבפנימיות הלב, שהיא קודש הקודשים, אליו נכנס הכהן הגדול ביום הכיפורים, כניסה מסמלת את המדרגה שמשיג אותה היהודי ביום הכיפורים. זה מאוד מעניין, ממש ההורים מהמוח ללב, מה מחדירים ללב את מה שיש במוח, צריינו הרבה, שיש להם מוח, מחשבות, אמונה, או אבל למעשה, לבצע את ה... מצוות המעשיות, כמובן, פשוט להיות בלב, קצת קשה. עבודת הימים האלה, עשרת ימי תשובה, היא להחדיר את הדברים האלה ללב. בימים האלה מחדיר איש ישראל לתוך ליבו את ההכרה אותה השיג בראש השנה. מה שמאוד מעניין גימטריה. הכרת מוח אל תוך הלב, מאוד מעניין שמוח ולב זה גימטריה 86, אלוקים. גם אלוקים כתוב בספרים גם, שזה מרמז על אלה ומי, ומי זה בינה, אלה דברים יותר קשורים ללב. טוב, זה השם אלוקים, מי אלה, מי ברא אלה, מי... הניסתר, אלה הגלוי, זה המוח והלב, גימטריה האלוקים. כן, זה אמונה, צריך להחדיר ללב, אמונה של אלוקים. עוד המעניין ביותר באמת, שהמהלך הזה של ראש השנה, ליום כיפור בא לידי ביטוי גם בגרמי השמיים. ראש השנה
אין לבנה, אין לב, לבנה זה אותיות לב, לבנון, הלב שר, שיש בו 50 שרי בינה בלב. אין, אין לב, רק שמש, והכסל יום חגנו, כן? אבל יום כיפור כבר, ברוך השם, 10 ימים, או יש בה לבנה, שרואים אותה, אמנם עוד לא שמה לגמרי, בסוכות היא תהיה שלמה שנבצע למעשה את הדברים, אבל יום כיפור כבר יש לבנה, הנה, אז זה התהליך שרואים בזמן, כן, המוח, אותיות חמה, חמה המוח, השם איזה חמה, קוראו, המוח חמה, ולבנה, לב, לבנון, לא, זה המהלך של ראש השנה, ויום כיפור, שלמות המוח והלב. כפי שאמרנו, שם השם, אלוקים, זה מורכב ממי ואלה, אז אלה מסיימת את הגלוי, ומי את הנסתר. זה מה שבבריאה, כמובן. יום הכיפורים, כיום של חיבור שמיים וארץ, מוח ולב, כפי שאמרנו, מתגלה מהגימטריה המעניינת של המילים יום כיפורים. בתורה כתוב יום כיפורים בלי וו. יום כיפורים בלי וו זה גימטריה 406, ובצירוף המילים, כמו שתי המילים, זה 408, כערך המילה הזאת שמרמזת לתורה. מה שמאוד בעניין, הבאנו את החידה שאומר, כידוע, מפורסם, תשובה, תפילה, צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. דרך אגב, מה זה? מעבירים, מבטלים, ידוע, נעביר את זה לגויים, כן? שהגזרה הזאת תעבור לגויים, להעביר אותה. כל זה מעניין ביותר, אומר החידה, מה שמפורסם של המילים, תשובה, תפילה, צדקה, מופיעים המילים, כל, סום, המון, מה התפילה זה כל, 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 סום, וכנגד התשובה, וממון, מעל הצדקה. כל מילה שווה 136, כן? 136, גימרת הסולם, עולים את זה למעלה, סולם שמעלה אותנו למעלה, אבל אומר החידה, 3 פעמים 136, זה 408. נו, מה זה מלמד? 408 זאת, אומר, זאת התורה, לימוד תורה, עיון תורה, זה כנגד 3 הדברים האלה, אם אדם לומד תורה כמו שצריך ממש, אז הוא כביכול תשובה, תפילה וצדקה, הסגולות האלה נמצאות בתורה, כך אומר החידה, מאוד מעניין. 408 זה גם ספר, גימת את ספר החיים, כמובן, שנזכה לזה, והמעניין, העניין באמת מאוד מעניין, שמובא בספרים שהמילה הזאת מורכבת מאות זין, שזה 7, מרמז על מלכות הארץ, עם המקור של העולם העליון, כלומר המקור של הארץ בעצם, כן? משמיים, שזה אותיות א' ב', כן? ידוע. השם ברא את העולם מאות א' ב', כל העניין של העולם תלוי באותיות א' ב', כן? ידוע. הפורסם בדבר השם שמיים נעשו האותיות ועדיין האותיות האלה שומרות עלינו, לכן מאוד חשוב לשמור על האותיות של לשון הקודש, וזה אחת הסיבות שהווידוי הוא באותיות לשון הקודש וגם לפי א' ב', זה החשיבות של לשון הקודש. אם כן, זאת התורה, כן, זאת. כפי שאמרנו, בעצם המדרש
אומר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, מביא המדרש בעשרה דרים, שנקרא עם זאת, זאת התורה, זאת הברית, זאת תקומת ישראל. כן, זה מסמל, מסמל את הפניות של עם ישראל, את המהות שלהם. כל זאת היא המדרגה המיוחדת של יום הכיפורים. כפי שאמרנו שזה מרמז בכניסת הכהן לקודש הקודשים, ויקרא פרק ז' פסוק ג', וזאת יבוא אהרון אל הקודש. דרגתו הרוחנית העליונה של יום כיפורים 408, היא מביאה לזאת 408 חיבור שמיים וארץ. 408 גימטריה של ספר החיים, כפי שאמרנו, הלמד על יסוד החיים, שהם חיבור רוח וגשם שמיים וארץ. עוד מעניין. כפי שאמרנו, המילה הזאת מסמלת חיבור הטבע, שזה זין שבע, עם שורשו העליון של אותיות א' ת', אותיות א' ת'. ההכנה לכך החלה בראש השנה בקול שופר. כן? 166 קול שופר. בהמשך עם 107 מתנה צדקה. ממון 166. ומסתיימת בצום יום הכיפורים. ושמענו שלושת מילים אלו, קול, צום, ממון, ביחד 408, כמו יום הכיפורים שמשלים ומסיים את העבודה הזאת. מאוד מעניין. דרגתו הקדושה של יום כיפורים המכונה היום הקדוש מתגלה במקום האותיות של יום כיפורים, בסדר האותיות א' ב', ידוע שזה גם חדר דרכים של גימטריה, מקום האותיות. אם כן, ניקח עם האותיות, כלומר י' זאת העשירית, ו' השישית, מ' 13, 11 וכולי, נגיע למספר 100, הגמרא בשבת ק"ד עמוד ב', עוד קוף 100, קדושה, כן, היום הקדוש. וכתיב מלא של יום הכיפורים ו', כלומר תוספת ו', אז זה יהיה 111. מה זה 111? 111 זה המילוי של האות א', כלומר א', 1, ל', 30, פ', 80, כן, שזה מרמז את האחדות. יום הכיפורים, הייחוד שלו, כמובן קשור לכתר, שזאת היא א' מלאה, ידוע שהאות א', אלופו של עולם, מרמזת לכתר על פי הסוד. אם כן, דברים מעניינים כמובן.